אז מה קורה חברים, ברוכים הבאים לפולאוט שלטר. והיום חברים יש לנו פרק מאוד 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 חשוב מכמה סיבות. קודם כל אתם רואים שהנשק שאני בניתי אותו במשך הרבה מאוד זמן, אז הוא סוף סוף גמור. אנחנו נבדוק אותו עוד מעט. יש לנו בנוסף הרבה אנשים שחזרו לי, יש בעצם שתי אנשים שחזרו לי, שתי קבוצות של אנשים שחזרו לי ממשימות. ויש לנו, לא בעצם שנייה, תנו לי רגע לבדוק. יש לנו את הקבוצה הזאת שהולכת למשימה, אנחנו נעשה את זה בתחילת הסרטון, עכשיו נעשה את זה. יש לנו את הקבוצה הזאת שחזרה ממשימה, ויש לנו את שלושה אנשים האלה שאנחנו נבדוק אותם עוד מעט, שחזרו לי בעצם השממה, ששלחתי אותם לאימון. אני רק אחכה שהאזעקה תיגמר. יש לנו פה מתקפה של הקרב, לא יודע בדיוק את מי הוא תוקף, אבל אוקיי, שיהיה. זהו, סיימנו? אוקיי, סיימנו. מעולה חברים. אז ככה, זה דבר ראשון שאנחנו נעשה. אחרי זה, אני רוצה להתחיל לעבוד קצת על בעיית החשמל שיש לי. אמנם יש לי אחד, שתיים, שלושה חדרי חשמל, שאחד מהם כרגע לא כל כך פועל, כי אני מאמן את האנשים. אבל מה שאני רוצה לעשות, בגלל שיש לי עכשיו 12,000 קאפס, אם תסתכלו פה למעלה, ובנוסף כל הכסף שהולך להיכנס לי מכל האנשים שמחכים לי כאן, אז יהיה לי יותר מ-19,000, ואני אוכל בעצם לשדרג חדר חשמל אחד לרמה המקסימלית, וזה מה שאנחנו גם נעשה עוד מעט. אבל בינתיים בואו נקפוץ למשימה, אני רק אגיד לכם איזה משימה אנחנו עושים. אז המשימה שאנחנו עושים קוראים לה climbing the ranks, בעצם עולים ברמות, והשם של זה קוראים לזה taking out the trash, בעצם זורקים את הזבל, ואנחנו צריכים בעצם להרוג זומבים בוולד 840. זה המשימה שלנו. עכשיו יש איזה משימה קטנה קצרה, אז אני חושב שאנחנו נסיים אותה מהר, לפחות ככה אני מקווה, אני לא יודע. אבל כן, בואו נעשה רגע enter ונראה מה בדיוק קורה לנו כאן. אוקיי, זה לא הכי קטן, זה לא וולט קטן, אבל אנחנו נסיים אותו יחסית מהר. במיוחד שזו משימה שאנחנו צריכים להרוג זומבים, וזומבים הם יחסית מתים מהר. הם פשוט באים בכמויות יותר גדולות, אבל הם מתים מהר. ופה בדיוק יש לנו רק זומבי אחד. אוקיי. קדימה כלב, נשך אותו. קיבלנו ניוקה קולה. נייס. ונשק כנראה לא נחוץ. בוא נעשה את החדר הקטן הזה רגע. מפתיע שגם פה יש זומבי אחד. לרוב הרי אתם יודעים שהם באים בקבוצות. מדי פעם אפילו יותר מ3. חלוק מעבדה. זה תאמת טוב, כי אני חושב שכבר נגמר לי כל החלוקים של המעבדה, ובקרוב אני רוצה לבנות אולי עוד חדר של יצור חיים. בלופרינט. אני אפילו לא זוכר בדיוק מה אני אמור לקבל מהמשימה הזאתי. מה זה? אוקיי. אתם ראיתם את זה? היה איזה משהו חדש כזה, אני לא ראיתי את הסימן הזה בחיים שלי. אני מקווה שאני אצליח לבדוק בדיוק מה זה עושה. זה היה כזה זכוכית מגדלת עם איקס כזה עליו, אני לא יודע בדיוק מה זה. זה כאילו אייקון שאני רואה פעם ראשונה, אז אני לא יודע. מה זה, מרבית החדרים פה ריקים. זה באמת משימה קלה. אני קצת מקבל קרינה מהזומבים האלה, אבל זה לא משהו שמפחיד אותי כזה.
עוד קצת קאפס. אוקיי. מה זה, קיבלנו 1,000 קאפס רק מהתיבה הזאת? אוקיי. שאלה אבל איך אני ממשיך מכאן. בטח כאן יהיה מעלית, כי לרגע לא הבנתי מה קורה. חשבתי זה פשוט חדר מלא, ואמרתי, רגע, אם המעלית לא יורדת פה למטה, אז איך אני בדיוק אמור להמשיך? אז לרגע כזה נתקעתי. אבל אוקיי, אז יש לנו עוד בגד לא נחוץ. מכאן אנחנו נעבור למעלה, כי זה חדר אחד. לא רוצה פשוט לחזור אחר כך לפה בשביל לעשות אותו. וגם פה אין לנו שום דבר. מעניין מה זה כל הבלופרינטס האלה? אני לא יודע אם זה של חדרים או של נשקים. חדר ענקי עם זומבי אחד. משימה מוזרה, אבל אני לא יודע, כאילו, אני לא מצליח להבין למה המשימות האלה של המשימות הקצרות האלה של 4 משימות בכל קטגוריה, למה זה כזה קל? כל הנשקים האלה של ה... נראה לי ביבי גן או משהו כזה. לא נחוץ. Make you a brotherhood of steel. Welcome to the steam soldier. I'm honored what my orders. Another squad could use your support at Roboco corporate offices. אוקיי, אז התקבלנו לאחוות הרובוטים או... איך שזה לא יקראו לזה. והם נתנו לנו משימה ללכת לאיזה עוד וולט ולעזור שמה בלהילחם או משהו כזה. סבבה לגמרי. אני קודם כל אתן להם נגד קרינה וחיים סתם כי אני יכול. אבל כן, כאן אנחנו סיימנו בעצם. מכאן, אחרי שהם יחזרו מהמשימה, אנחנו נשלח אותם למשימה השלישית תחת אותה קטגוריה, כי אמרתי לכם שאני רוצה לקחת משימה אחת ולהשלים אותה עד הסוף, מאשר לקפוץ בין משימות למשימות. וזהו, אז בואו נעשה Return to Vault. נעשה אוקיי. אז קיבלנו קווסט. מה זאת אומרת? מה, קיבלנו כאילו משימה חדשה בתור המשימות שיש לי כאילו? איזה מוזר זה? וקיבלנו רסיפי לחדר. אוקיי, אז מה, אנחנו... זה פשוט אני טיפה מבולבל, אם להיות כנה איתכם, כי... קיבלנו קווסט. איך אני אמור לראות את הקווסט הזה? כאילו, השאלה שלי היא כזאת, אם הקווסט הזה יופיע לי כאן, כאילו אם אני אראה כרטיסייה חדשה כאן של קווסטים, או שזה משהו חד פעמי כזה, אני לא יודע. מה שכן, אני רואה שהופיע לי שתי משימות. יש לי את הדיילי קווסט הזה, וואו, אני מה זה מת לעשות את זה, כי זה נותן לי הרבה נשקים. וזה נשקים שהם, זה אמנם לא נשקים הכי טובים, זה לא הנשקים כמו שיש לי עכשיו. זה יכול להיות שכן. זה קצת פחות, זה הדמג שלו, אני לא זוכר בדיוק כמה, וזה גם... אני לא כל כך זוכר, נראה לי פחות מ-17 אולי דמג', אבל מה שאני אומר זה... פשוט... אם אני אקבל את הנשקים האלה, אני יכול פשוט להביא לאנשים אצלי בוולט, זה פשוט יתרון ממש טוב. ויש לי גם את המשימה הזאתי של ה-Limited Time. והיא הופיעה לי, נראה לי, היום. אני נכנסתי למשחק אתמול ולא ראיתי את זה, אז זה משהו חדש, אבל זה נראה לי משהו שווה, כי רק המשימה הראשונה נותנת לי שתי ניוקה קולה, נותנת לי 1850 קאפס, ובלופרינט שאני לא יודע אם זה של נשק או של חדר. נראה לי שאני אתמקד בזה בגלל שזה דיילי קווסט ולימיטד טיים, אני אשלח קבוצה אחת לזה, אני אפילו אשתמש אולי בניוקה קולה, ואני אעשה את זה כבר עכשיו. בגלל שזה דיילי קווסט, אז מחר הוא כבר לא יהיה לי וחבל לפספס את זה. את הלימיטד טיים, אני אשלח אותם, אני אשלח כאילו קבוצה אחרת של אנשים שתעשה את זה.
ונראה בדיוק מתי נעשה את זה. אוקיי, אז ככה. בואו נעשה רגע דבר כזה. נאסוף את כל מה שיש לי פה. ואני רוצה לפתוח את הנשק הזה. יש לי בדיוק עכשיו ביקור של בוטל וקאפי. אבל הסיבה שפתחתי את הנשק עכשיו, כי אני רוצה להביא את הנשק הזה לקבוצה שנשלח אותה למשימה החזקה הזאת, שהמשימה הזאת רוצה ממני לבל 30 אם אני לא טועה. איפה זה היה? לבל 30 ונשק של 13 פלוס, וזה לא בעיה, אבל סבבה. עכשיו, דבר שני, אני רוצה רגע לקבל את האנשים האלה, כי אני רוצה בעצם לשלוח אותם למשימות, כי הם רמות גבוהות. שרתי אגב להראות לכם את האנשים האלה. אז קודם כל יש לנו את נייתן ווד, שעלה לרמה 50, והוא היה איזה רמה 30 או 30 ומשהו נראה לי. שלחתי אותו קרוב ליומיים ומשהו לשממה, את כל השלושה אנשים האלה. והוא חזר לי כמעט עם 7,000 קאפס. אני רק כרגע לא יכול להכניס אותו לוולט, כי אין לי מקום. אותו דבר ג'ודי דרייק רמה 50. חזר לי עם קצת פחות כסף. גם אני לא יכול כרגע לקבל אותה. ויש לנו את ג'ודי דרייק. שזה... גם אני לא יכול לקבל אותה, אבל גם היא רמה 50, חזרה לי עם גם הרבה כסף. ואגב, זה הנשק ש... רגע, חבר'ס. אומייגאד, טוב. בסדר, לא ניוקה קולה, לא קיבלנו ממנו ניוקה קולה. אבל קיבלנו כסף, וכפי שאתם רואים יש לי כבר 13,000. נייס. אז קודם כל, תראו את הנשק. 22 עד 24, אתם כבר ראיתם את זה מהפרקים שעברו, אבל... זה נשק מטורף. ואני הולך להביא אותו למישהו. אבל בינתיים בואו קודם כל ניפטר מנשקים שאני לא צריך. עכשיו, אני, מבחינת האנשים אצלי בוולט, אני רוצה לתת להם נשקים שהם מעל דמג' של 6. אז אני אשאיר את הנשק הזה, אני אשאיר את זה כמובן, אני אשאיר את ה... כל הנשקים החזקים האלה אני אשאיר. 6 עד 7... אני אמכור את כל השש עד שבע. שש עד שמונה אני אשאיר. חשבתי שלחצתי עליו. אומי גודנס. אוקיי. אז רגע, אז אמרתי שבעצם אין לי מקום להכניס אנשים. יש לי מקום להכניס את הקבוצה הזאתי של אנשים. אוקיי, בואו נכניס אותם קודם. יכול להיות שאולי נשלח אותם. תלוי איזה לבל הם והכל. אבל בוא נעשה רגע קולקט. וקיבלנו רסיפי לחדר. היא רמה 47, אני יכול לשלוח אותה. הוא רמה 50, ויש לו גם את הנשק המטורף. ורוברט דווינסון, יש לו גם נשק סביר, 15-19. אפילו לרוברט, רגע, איזה רמה רוברט? הוא רמה 50, אוקיי. אז אני חושב שאני אביא לו את הנשק של ה-22-24. בואו נביא לו את הנשק הזה. ואז אני ישר אשלח אותו, כאילו את כל הקבוצה הזאת של האנשים, אני אשלח אותם ישר למשימה. אני רוצה לראות את הנשק הזה בפעולה. יש לו גם בדיוק כלב שהולך איתו, שנותן לו אקסטרה חיים. אז טוב, חבר'ס, אז אתם מוכנים? אני מוכן. בואו נבוא לכאן, אנחנו נבזבז ניוקה קולה על זה, על המשימה הזאת. ואנחנו שולחים את היתר ווילסון. אנחנו שולחים את רוברט דווינסון, זה בעצם הבחורצ'יק הכי חזק שלי נראה לי. נכון לעכשיו לפחות, מבחינת הנשקים והכל. ואת ג'רמי פאוול. זה בעצם, שתי האנשים האלה הם הכי חזקים שלי, כי הם גם רמות 50 וגם יש להם את הנשקים החזקים, כי יש לו את ה-20 עד 22 ולזה יש לו 22 עד 24, שזה מטורף. זה נשק שתחשבו, לקח לי, אני לא יודע כמה, 14 ימים נראה לי להכין אותו.
שזה כאילו לחכות עד שהוא יהיה מוכן, שזה מטורף. אבל כן, אז זה ייקח לי 3 ניוקה קולה בשביל לעשות את המשימה הזאת, אבל אנחנו נעשה את זה בכל זאת. אני אשלח אותם כמובן עם אקסטרה הכל, כי אני לא יודע בדיוק למה לצפות במשימה הזאת. ובואו נעשה start now, נעשה confirm, וכמו שאומרים, נקווה לטוב. עכשיו, בפרק הבא, כל האנשים שמחכים להיכנס לוולט, אני אקבל אותם לוולט. פשוט אני צריך לפנות קצת מקום במחסנים שלי בשביל שאני אצליח להכניס אותם, אז אנחנו נכניס אותם בפרק הבא. ובפרק הבא אנחנו כנראה נשתמש עוד הפעם ביוקה קולה ונשלח עוד קבוצה של אנשים למשימה, ואז אנחנו נעבוד כבר על הוולט, מה שאמרתי לכם שאני רוצה לשדרג את החדר החשמל וכל הדברים האלה. אז כל זה כמובן כבר, חברים, יקרה בפרק הבא. Oh my god, ראיתם את זה? מה זה? הוא גם זורק, זה סוג של RPG, אני חשבתי שזה נשק לייזר, אבל זה סוג של RPG, והוא זורק, הוא עושה כאילו כמו סוג של ניוק כזה, כאילו זורק פצצת אטום. Oh my goodness, זה דבר מטורף. אני רוצה לראות את זה אבל בפעולה נגד כמה אויבים, כאילו נגיד 3 אויבים או משהו כזה. Oh my god, אשכרה זורק ניוק. וואו, אני מה זה מבסוט. אני רק לא יודע איזה סטטים צריך בשביל הנשק הזה. יש לי אמנם סטרנג ויש לי פרספשן. אני לא חושב שהנשק הזה צריך קריזמה, או אולי הוא צריך אינטליג'נס, אני לא בטוח, לא יודע. אבל אומייגאד, אתם ראיתם את זה. זה פשוט היה מטורף. נשק שזורק פצצת אטום. וואי, אני מת לראות איך הוא עכשיו מוריד אותם. מה זה, הוא הוריד... אני לא יודע אם הוא הוריד גם לאן דמג'. על מה שכן, הוא גם הוריד... הבחוצ'יק הזה והבחוצ'יק הזה, שתיהם, הם מורידים לכמה אנשים. בזמן שהאטר ווילסון היא מורידה רק לבן אדם אחד כשהיא יורה, כאילו. אז הם, כשהם יורים, אז הם פוגעים ישר ב2 או אפילו ב3 אנשים, אז ככה שזה קצת גורם לזה להיות OP. טוב, בואו נמשיך עם החדר הזה, אחר כך נעבור ללמעלה. נראה לי שהוא מוריד ל3. אני לא בטוח אם הנשק הזה מוריד ל3, אבל זה בטוח מוריד ל3. וואו. האמת זה יתרון אדיר למשימות קשות יחסית, אז זה יתרון ממש טוב. אשכרה זורק ניוק. פשוט מצחיק אותי, כאילו זורק פצצת אטום בתוך חדר. אוקיי, יש לנו כבר 1800 קאפס. נראה לי שאני צריך להביא להם חיים. אני לא זוכר בדיוק למי. אוקיי, נביא לזה חיים. עוד גם אקסטרה דמג'. אני אקח את זה. טוב, היא כבר לא צריכה אקסטרה דמג', היא קיבלה ניוק לפרצוף. בגד לחדר אוכל, זה אוקיי, אני לא חושב שאני צריך, נראה לי יש לי מלא כאלה. אני כמובן, מחוץ למצלמה אני נקה קצת את המחסנים שלי, שבפרק הבא נוכל לקבל את כל האנשים האלה שמחכים להיכנס. פעמיים אקסטרה חיים?
לך עם אקסטר דמג' כאילו? שתיים כאלה. קרבים תקבלו קצת אטום. מה, זרקת עליה פצצת אטום? מה, אתה משוגע? אוי גאד. הוא גם זה צריך חיים. כאילו נראית לי משימה קלה, אבל משום מה הם מקבלים יחסית דמג'. אוקיי, אז בואו נראה מה קיבלנו, עוד קצת כסף. כבר 2,331 בקאפס. או, ג'וקים. אוקיי. אלה ימותו מהר. אנחנו חברים הורגים ג'וקים עם פצצת אטום. אם יש לכם חברים בבית, ג'וקים? אתם צריכים לקחת פצצת אטום, ורק ככה אתם תצליחו להרוג ג'וקים. זה יותר טוב מ-K300, אני אומר לכם. K300 זה משחק ילדים, לעומת אם אתם זורקים פצצת אטום. טוב, אז נשאר לנו פה עוד שתי חדרים. אז כשהוא יורה, אני שמתי לב שהוא עף אחורה כזה. הבחור שכזה לא עף אחורה, הוא טיפה זז אחורה, אבל הוא כנראה בגלל שזה נשק שהוא מאוד חזק וכבד כנראה, אז הוא, כשהוא הולך אחורה אז הוא אפילו מרים את הרגל, כי עוד שנייה יכול ליפול אחורה. שתי בלופרינטס. אתם רואים? ככה אתם חברים מחסלים. ככה אתם מחסלים ג'וקים. אין דרך יותר טובה מזה. תקשיבו לאלכס חברים, תקשיבו לאלכס. או, נייס. זה כל השלושה הנשקים החזקים. יחסית, לא חזקים לאנשים שיש לי פה, אבל זה נשקים שאני יכול פשוט להביא לאנשים אצלי בתוך הוולד. ואז במידה ויהיה התקפות כל מיני, אז הם יוכלו להרוג אויבים קצת יותר מהר ולקבל פחות דמג'. אני גם אביא את הנשקים האלה לאנשים שנמצאים הכי למעלה, כי הם הכי מותקפים מהר. כל פעם שלמשל death close או שכל מיני אויבים כאלה ואחרים תוקפים, אז הם הרי תמיד תוקפים את הקומות הראשונות קודם. אז חשוב שהם יהיו מצוידים בנשקים טובים, ככה הם יצליחו להרוג אותם ו... יהיה איזי פיזי. אנשים האלה תקפו אותי עם פיקאקס. מה הם חשבו? פיקאקס לעומת RPG וניוק? אז מעניין מי נצח. או, 5,000 כסף, נייס. וחדר אחרון שהוא ריק. נתן לי נגד קרינה. שאני אביא להם. למה לא? אני אביא להם גם חיים. יש לי מלא חיים, אז אני יכול לבזבז. אבל כן חברים, אז סיימנו. זה היה חדר שהוא... רגע, מה אתם עושים? איפה אתם הולכים? זה היה... יחסית... משימה... הייתי אומר קלה, אבל היה הרבה אויבים.
אז אני לא יודע איך לקרוא לזה. משימה בינונית נקרא לזה, אבל כן, בואו נעשה Return to Vault, נעשה אוקיי. קיבלנו הרבה בלופרינטס לחדרים. אבל כן, קיבלנו אקסטרה קאפס. אני ציפיתי לקבל רק 3 נשקים, וקיבלתי בנוסף גם עוד 5,000 קאפס, אז זה בכלל יתרון. אז כן, אז כמו שאמרתי, אז מחוץ למצלמה אני נקה את המחסנים, ואז בפרק הבא אנחנו נקבל את כל האנשים האלה פה שמחכים להיכנס. איפה המשימה הזאת? נראה לי שאנחנו נעשה את המשימה הזאת בפרק הבא, חברים. זה המשימה האחרונה של ה... תחת הקטגוריה של ה-Wizard of the Water, שזה הקוסם המים. ומה שאנחנו צריכים לעשות, אנחנו כנראה צריכים להרוג את הקוסם הזה, ובעצם להשביט את את היצור של המים האלה שלו. ואנחנו נקבל איזשהו בגד שהוא לג'נדרי, שתי ניוקה, ו-3500 קאפס. אז אני חושב שזה מה שאנחנו נעשה בפרק הבא, נראה בדיוק איך זה... איך זה יזרום, ואז אולי אפילו אני... ייתן לעוד קבוצה של אנשים לעשות את המשימה הזאת, כי אני גם רוצה לעשות את המשימה הזאת. בכל מקרה חברים, אז אנחנו סיימנו ליום. תודה רבה שצפיתם. אם אהבתם את הסרטון, אל תשכחו לעשות סאב ולייק, ואני אראה אתכם חברים בסרטון הבא.